חוץ מעזה ולבנון, גם באיו"ש לא שקט. צה"ל פועל בתחילת השבוע ביהודה ושומרון ומחסל שני מחבלים במחנה הפליטים בלטה שבשכם. אחד מהם הוא המחבל אדם פראג', אנחנו עכשיו נראה סרטון שלו מלפני שחוסל ומשם נמשיך הלאה. خلاص يعني انت مصر تروح ليش مصر اروح صاحبي انا خشيت الطريق عقيدتك انك تنتصر القوم الاخر نفس انك تنتصر فهمت كيف اذا صدفك الموت ربنا يتقبلك شهيد الشهاده حق علينا باقي الارض حق لازم انك انت تموت شهيد תרבות של שהידים, תרבות של מוות, תרבות של אללה אכבר, תרבות של איטבח אל יהוד, זה התרבות. לא משנה אם זה ירוק, אם זה אדום, אם זה כחול, אם זה גדודי זדין אל קסאם, גדודי זדין אל אוכתו. רוצים לשחוט יהודים. לא, רוצים למות בשם אללה, זה מה שמעניין אותם. מתי יפנימו פה, מתי יפנימו פה אנשים, מתי יפנימו מי זה אוהב הפלסטיני, מתי אנשים פה יפנימו, אין הבדל בין כולם לאף אחד, כולם אותו דבר, זו האמת העצובה. סליחה. כולם אותו דבר, רוצים לרצוח אתכם ואותי לקחת לנו את הבית, נקודה. זהו. עכשיו... אבל זה יער גולן גם בירושלים. סוף העניין, כן. אני רוצה רק להגיד שאני לא הבאתי את האייטם הזה בגלל אותו מחבל ומה שהוא אמר, ראינו דברים כאלה, דברים ידועים, מוכרים. מה הפאנץ' פה? הפאנץ' הוא שתנועת פתח, תנועה שבראשה עומד אבו מאזן, היא פרסמה הודעת אבל על מותו של המחבל, הוא שייך לגדודי חללי אל-אקצא, הזרוע הצבאית של הפתח. אני רוצה לקרוא את ההודעה עכשיו. תנועת השחרור הלאומי הפלסטיני פתח מביעה צער על מותם של שני השהידים של שכם, אדם סלאח א-דין פראג' ומועטז נבולסי, שמתו כשהידים היום שני, זה היה ביום שני, לאחר שנפצעו מקליה של צבא הכיבוש במהלך מתקפתו על מחוז שכם. התנועה הדגישה בהודעה רשמית כי השהיד פראג' הוא בנו של המפקד בתנועת פתח, השהיד סלאח א-דין פראג', שנפל כשהיד בשנת 2022 לאחר שהתנגד למתקפת הכיבוש על מחנה בלטה. התנועה הדגישה כי הכיבוש שמנהל מאז השביעי באוקטובר מלחמת השמדה נגד בני עמנו ברצועת עזה ובגדה לא הגשים את רצונו השפל להשפיל את נחישותו של עמנו ואת איתנותו. כן, התנועה של אבו מאזן, התנועה ששולטת ברשות הפלסטינית, אלו הם הדברים שלה.